תמיד תמיד הרופאה שלי. חובה, אני כאן נסיקתה לסתפחים פה. הבנים והבנות, הסודות נחשפים, אנחנו עכשיו בקיבוץ מעברות, ובואו תראו את הסודות נחשוף פה היום. טוב, אנחנו הולכים עכשיו למתוח את הבנים והבנות, נקווה שנתפוס אותם בנפרט ונצליח לתת לך משהו. הוא ייקח אותם ואני מרחוב. יש פה קורבן ראשון, זאת אחת מהתאומות, אני כבר לא מזהה מזאת מי. אני אתן לך את הכבוד, ואיך הוא לשם. אמא למד לסתומים? אמא לנפה לי על הלב התחתונים. אמא. תגידו, מי עושה את זה? יואו, אני סורר אותך! לא, לא, לא! יש לי רוח בעיניים. מה קרה? גם איזה מסוים. למה לצלם? אבל אנחנו בשיחה אישית. נו. די, נמאסתי מכם, לא באמת לא יכול יותר. תקשיב לי טוב. עכשיו, בגלל שזה היה ממש, כאילו זה היה ספונטני. אני יכולה להגיד שהייתי בשוק כשאני ראיתי את זה, הייתי בטוחה שאתה... יואו! ואת כל הסרטונים המרגשים והמשמחים האלה אנחנו נראה בסודות נחשפים, וגם אתם תוכלו לראות את הסרטונים שהכינו לכם באהבה גדולה האנשים שהכי אוהבים אתכם בעולם. הסודות נחשפים. טוב, אז כמו שטל אמר, כל המסרים שלכם הבית אצלי, ובחרתי להתחיל איתך במסר שלך ככה, אז בואי נפתח. שיהיה לך המון המון בהצלחה. אני מאמינה בך, אני סומכת עלייך, את תהיה אלופה. לא משנה לאיזה מקום תגיעי, בסופו של דבר, את תהיי תמיד תמיד אלופה שלי, ואת בדרך להגשים חלום. ואנחנו הכי בטוחים שהפעם את זוכה. ברוך שדברים חדשים לחיים. כל דקה שאתה לא בבית מרגישים את החוסר שלך פה. אוהבים אותך. אני בראש, יא אלוף. אני סומך עליך. תעשה את כל מה שאתה יכול. תצליח בהכל. תמיד הצלחת בכישרונות צעירים, בכל הדברים שתמיד היו... סביב הבמה, אז אין לנו ספק שתצליח, ואנחנו אוהבים אותך וגאים לך וסומכים עליך. תזכרי, זה הבנים נגד הבנות, אז בסוף כמובן נשיר. הבנות עולה, הבנות עולה, הבנות עולה. אנחנו שמחים שיש לנו בת נפלאה כמוך, שמחה ומחייכת תמיד. אני כאילו במהלך התוכנית לא דיברתי כל כך על ההורים שלי, כי החלטתי לשמור את זה לעצמי, אני לא בן אדם שפותח את כל הסודות עליו כל כך מהר. אני יותר אוהבת להצחיק ולשעשע אנשים וכאילו לא לראות את החולשות שלי. ובעצם כזה מה שלא יודעים עליי עדיין זה ששני ההורים שלי הם לא עובדים, ואני מפרנסת את עצמי ולפעמים גם את הבית, אם זה בקניות לאוכל, ואם זה לעבוד במקומות שמכירת אוכל זה הדבר העיקרי, ואז אני גם לוקחת לבית, או שלפעמים אני קונה על עצמי בגדים, או לפעמים לאבא שלי כסף להסתפר, וזה ממש קשה, זה לעבוד ממש בארבע עבודות, והכל אני מבלת לעצמי, ברוך השם, את הבגדים, את האיפור, את המקומות בילוי, וזה קשה שלפעמים את רוצה לצאת בערבים חברות, וכאילו... ה-20 שקל אלה 40, זה כאילו כמו מזכורת של שעה פלוס או כזה. צריכה להתחשבן על דקויות. ואני מאוד גאה בהורים שלי ובדרך שלהם. גם אם לא עובדים מסיבות כאלה ואחרות, הם נחשבים כביכול. אבא שלי יש לו פריצת דיסק, ולכן הוא לא עובד. ואמא שלי יש לה נכות נפשית, יש לה סכיזופרניה. אני גם בעצם רוצה להגיד את זה שילדים שאולי יש להם מצב דומה כמו שלי, שלא התביישו בהורים שלהם. ושתמיד ידעו שהם עושים בשבילם הכי טוב, גם אם המצב קשה. אז צריך יהיה לקום ולעבוד ולתת לבית, ולא קל לדבר על הדברים האלה, אבל... איזה מרגש אותך. זה מה שצריך. באמת. אני מגעה בעצמי מאוד שאני עצמאית כבר מגיל צעיר, וזה הכי מרגש בעולם. אוהב אותה מאוד. אין עלייך, רוני, מלא. מה עשית לי, את לא מבינה. אני באמת רגיל לראות אותך בתור... את אותי שכל הזמן צועקת ומחייכת ובתחנית ועושה מתיחות. פתאום שאני מגלה צד כזה בך כאילו, זה שינה לי את כל הקו המחשבתי כאילו, מה שחשבתי. אני עזבי את זה כאילו שאת מצליחה את כל הזאת, אני אוהב אותך בגלל זה. עכשיו גם אני עוד יותר מעריך אותך. תודה, זה ממש מחמיא לי. לא באמת, זה ברמות אחרות שזה אימא, למה, עשה לי בגוף, נשבע. ואת מלכה, באמת אין הרבה אנשים כמוך.
תלמדו ממנו. אנחנו כאן, אני רואה לי שמוני, צדיק את המייפה, תכח. עכשיו מהבנים והבנות. המים הם לא חובה. משחקים אמת או חובה. מה שואל ומה נשאל? שואל עונה. אופה! סיימת. אמת או חובה. אמת. אני חושב שהתקבעת בגלל הטיקטוק, ולא בגלל הצלחה. אוקיי, אוקיי. שאלה מעולה. אני מאמין שהתקבלתי כי אני כראש באמת מתאים, ורבלי, תחרותי, אז אני גם לא רוצה להאמין שנכנסתי לפה. אה, תודה רבה. אה, תודה רבה. איזה נכן? התאומה. אמת החובה. אמת, כי אני ככה. אמת, האם את חושבת שאם לא היה לך כאן את עמית, היית מסתדר את הבן? חד משמעית, כן. אני אספר לו שלא. וואי, זה כזה אני מעגל. אז אני חושבת שאני לגמרי מסוגלת לזה. ויש לנו את אותם כוחות, אנחנו עושים. אני בטוחה שגם... לא, היא צודקת כמו שהיא אומרת. אולי יש לנו יותר. הפרמי זה הפרמי, המצלמה, המצלמה. הוא יגיע לדניאל, זה הקרה. אה, נשמע, אה, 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 אה. אמת או חובה? אמת, אני חושבת שאני לגמרי מסוגלת לזה. אני בטוחה שגם חובה. אוקיי, יש לי חובה. אנחנו, כל הבנים, נעשה לך איזה משהו כזה קטן לטעום. וואי, מה זה לא? מה זה כן? תתעמי אולי, והקטע הזה. לא תקי כמו המשימה הראשונה, אולי קצת יותר מהמשימה הראשונה. וואי, איזה מסע. שים סבון? לא, סבון. אפשר קודם לראות? לא. אבירון! וואי וואי, איך זה נראה? הכל טוב! אוקיי, אני שואלת... לא, יצא נראה לי רוני ו... אמת החובה. אמת. אמת לך להגיד אם אתה באמת מרגיש רגשות אמיתיים ל... וואו, וואו, וואו. האם עשית את זה בשביל המצלמות, בשביל הטלוויזיה, בשביל רייטינג, או בשביל כי אתה באמת רוצה שיהיה משהו? אז קודם כל, כמו שאתם שמים לב, אני הכי דוגרי בעולם, ואני בכלל לא עושה משהו נגד המצלמות. מה שאני לא מצלמה, אני גם אומר אליו ואליה. אבל במקרה הזה שיגרתי. לא, אני גם אמרתי את זה לליאם, והיא יודעת את זה, וגם מאוד יש איזה משהו שם. הופה! שאלו את נתן, אמת או חובה? אמת. מה אמת? חובה. חובה, אני כאן, אני שמצא לסטאפ. אמת הזה! יאללה, חובה! חובה! יאללה, יאללה! בטח לך, נתנאל! יאללה! לא, אבל היא אמרה פעם, אמרתי מה. סתם, בואי לפחות. אני גם מלחיזתי. לא, אמרתי מה. תגידו לי מי שליטי הקיץ במקום האמיתי.